פותח לי! הם הצליחו. יש! יש! היא בסדר? כולם שם בסדר? אתה פותח לי! טוב, מה אני עושה איתו, ויקי? תגיד לי, זה נראה לך בדיחה? אני רוצה לדבר איתך. מי זה? זה עומרי וויקי. מה? איפה אתם? מצאנו את רוי, הוא בידיים שלנו. אבל אתה צדקת, הוא לא גנב. אוקיי. הוא מילא את הצוואה של סבא שלו להגן על האוצרות האלה. ברגע שהוא רגיש שהם בסכנה, הוא דאג שהם יעברו לידי המדינה. מוטי, מה שיש בידינו זה אוצר הכהנים האמיתי. ורוי מוכן לבוא חזרה ליחידה להסביר ולחתום על הצהרת. כן, זה נכון, אני אגיע. אנחנו נביא אותו אם צריך, אבל זה בתנאי שאתה מוחק את כל החשדות שלך נגד אחותי. ויקי, את לא תתני לי פה תנאים. אין לה קשר לזה מוטי וגם לא היה לה. תבטל את המעקב אחריה. ניקול הילדה. מוטי, בוא נשים את הפדיחה הזאת מאחורינו. האוצר לא נגנב, הוא בידיים טובות. טוב, בסדר. נרד ברחל. יש! אבל עומרי, ויקי, יש לכם שבת. טוב לדעת שאני חזרה ביחידה, המפקד. אתה בא איתנו עכשיו לבסיס, אתה חותם למה שאתה חותם, ואז אני שם אותך לטיסה ראשונה הכי רחוקה מפה. אני רק מריח אותך מתקרב לארץ, וכל העסקה מבוטלת. No! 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 No!